שלום חברים, אלי ביג'אוי פה עם סרטון נוסף. היום אנחנו מתקילים חלוץ. הרוח איתנו, היא מגיעה מאחורה, זה מה שאני צריך. כשמדובר בחלוץ לפחות, זה עוזר לי. אז ככה, יש לנו את הקודקוד, זה הקודקוד שלנו. הוא מתחבר למעלן, או המעלן מתחבר אליו, זה המעלן שלנו. אז אני משחרר לי אותו טיפה. לפתוח עם קשר הצלה, או שאני רואה שיש פה שקל. אוקיי? שקל בחוץ. אחלה. בשלב הזה אני לוקח את הקודקוד, שפה קדמית, יש לנו בעצם את החלק הזה, את הרכיב הזה שהוא משתלב פה, תכף נראה אותו, כאן הוא נכנס, תכף נעשה את זה ביחד. אז כרגע אני רק מאבטח את השקל אל המנגנון. אוקיי, את זה הבטחנו, את זה נאבטח גם כן. מי שלא מכיר קשר שטוח מוזמן ללמוד. בשלב הזה יש לנו את המערכת שכמו שאמרתי יש את השפה הקדמית, מתחיל להכניס אותה. ככה זה נראה. מכניס את זה, מסובב. וממשיך או מתחיל עם הסלייד. עכשיו כל פעם, בגלל שאין לי פה עזרה, לפחות בהתחלה, זה השלב הכי קריטי. מכאן והלאה, אני רק מוודא שהוא נכנס טוב למסילה, בשביל לעזור לו. אני יכול לקרב את כל החלוץ, כל הזמן שהשפה הזאת, הקדמית, תהיה קרובה למסילה, ומתחיל למשוך. וכל הזמן מוודא. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן מוודא שהוא לא מחליק. שהוא לא בורח מהמסילה. בשביל לוודא, אני יכול לעזור לו, להביא לו את השפה הקדמית כמה שיותר לפה. וממשיך, חוזר על התהליך. עד שהחלוץ למעלה. באיזשהו שלב אני יכול להתחיל להבטיח את המיתרים, כי זה חשוב שלא נפתח את החלוץ. זאת אומרת, מה זה נפתח? אני מרים אותו, ובאיזשהו שלב שהוא מורם הוא כאילו פתוח. כשהוא פתוח אנחנו רוצים כמובן לוודא שיש לי מיתרים מחוברים. מכניס קצת חבלים בלי אמת, לא יודע אם אני מבסוט מהם, אבל ככה זה נראה. לא יודע, אולי נחליף, אולי לא נחליף. לא, לא נחליף בשלב הזה. אוקיי. אני עושה כאן קשר הצלה, כאשר הזנב הוא פנימה, ככה, פנימה ולא החוצה, שלא יתפס לי פה ברלינג. זה מיתר ימין, מיתר שמאל אני שנייה משחרר לי. שחררתי, חוזר על אותו תהליך, מאבטח עם קשר הצלה, אוקיי, חשוב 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 למשוך, לנעול, האמת שהייתי נותן עוד קצת סלק, אוקיי, וממשיכים, מוודא שהשפה הקדמית נמצאת פה, ומעלה. ממשיך אותו דבר עד שהוא למעלה. אוקיי, בשלב הזה אני רוצה לקחת קצת את הקרן אליי. לא רוצה שהמפרס יסתובב יותר מדי על המעלן, על האבנטה.
בגלל זה חשוב לעשות את זה עם עוד בן אדם, אבל כרגע אין לי עוד בן אדם. ממשיכים. אתם כרגע עם זווית ראייה יותר טובה משלי, אבל אני רואה שהוא די נכנס. נכנס. נסדר אותו עוד קצת. ממשיך לעלות. ממשיך לעלות. נשאר עוד לא מעט, עוד לא הרבה. עוד קצת, עוד קצת. אוקיי, עכשיו נאבטח אותו כאן, זה לא פחות חשוב מהאבטוח העליון שעשינו. ששימו לב, הוא לא משתגע לי כי המיתרים כבר נעולים. סורי אם אני מתנשם. זה לא משהו שעושים בכיף לבד. אוקיי, מפתח, מפתח. אחלה, ומסיים. בשלב הזה אני אשחרר קצת את המיתר, ובבקרה נראה, אולי ניתן לו עוד קצת. אבל אפשר אולי לסיים. אוקיי, קצת. מיתר למעלה, מפרס למעלה. זהו. עלה. ומפה נשאר לגלול אותו. לא רוצה שהוא יתפזר לי יותר מדי, להסתובב לי על הוונטה, כאמור, נותן לו קצת סלק. נותן לו קצת סלק. ממשיך לגלול אותו. בוא נראה. את זה אנחנו לא רוצים. אז you had a bad day, you take him one down. נועל אותו, יפתוח, ומתחיל לסובב. בסדר? עוד קצת משחרר. ומותח. וזהו, עכשיו אני בכלל לא צריך את הקרנות, את המיתרים. נגמר הסיפור. בדם, יזע ודמעות, ככה מעלים מפרס. ראיתם אותי נתקע באיזשהו שלב? עשיתי טעות, תיקנתי אותה. הטעות הייתה פשוט איפה שהבטחתי את הקודקוד. הורדתי בחזרה, העלינו בחזרה, וכמו שאתם רואים, חלוץ מתפרלל ונסגר. אז חברים, תודה שצפיתם. אנחנו פה בסרטון נוסף, בבלו אף תשוט, או בערוץ האישי שלי. מקווה שנהנתם ונפגש בסרטון הבא.